אבות, פרק ג', משנה ב'. משנה שלנו מחולקת לשתי מימרות של שתי תנאים שמלמדים אותנו אורחות חיים. התנא הראשון הוא רבי חנינא סגן הכהנים, התנא השני הוא רבי חנניה בן תרדיון. רבי חנינא סגן הכהנים, כשמו כן הוא היה הסגן של הכהנים. במסכת פסחים הובא ממנו כמה ממרות, בהלכות טומאה וטהרה, והוא בא ואומר לנו, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה איש את רעהו, חיים בלעו. אומר, כל מלכות שהיא, כמובן שיש לה חוקים הגיוניים, לא כמו מלכות סדום, ששם החוקים לא היו הגיוניים, בעליל, כשכל אדם שהיה מזיק לחבר שלו, עוד היה מקבל על זה כסף. ככה המדרש מספר, שמי שהיה זורק אבן על מישהו, היה הולך לבית משפט, אז השופט היה אומר, או, הוא פצע אותך, הוא הקיז לך דם אבל, כזה דם זה רפואה, אז תשלם לו. לא מלכות כזאת, מלכות הגיונית נורמלית שמשתיתה את הדפוסי חברה ואת הדפוסי ההנהגה שלהם על פי השכל ההגיוני, גם אם זה לא על פי עקרונות התורה, כיוון שאין להם תורה, אבל יש אימה של מלכות, של חוק. אז רבי חנינא סגן הכהנים אומר, תתפלל בשלומה של מלכות. למה? כי אם לא היה את מוראה, אם לא היה את הפחד שאנשים היו מפחדים מהחוק, איש את רעהו חיים בלעו. ממש. אחד היה בולע את השני חי. אדם היה קצת מכיס אותו, קצת היה זה, היה קם, יכול להרוג אותו, יכול להגיע לידי מצב נורא. וזה בעצם מה שאברהם אבינו אמר על מצרים, שכאשר הוא הגיע למצרים, אותו דבר גם לפני כן, כשהוא הגיע שרה לאבי מלך ולקח אותה, אז הוא לא גילה להם שהיא אשתו. ולמה? אז אברהם אבינו אומר, אם הייתי מגלה, אז יהרגו אותי, וכלשון הכתוב, אם אין יראת השם במקום הזה, והרגוני על דבר אשתי. אז יכולים להרוג אותי על מה? על זה בסך הכל שהם רוצים את האישה. מה זאת אומרת? אתה גם לוקח את אשתו וגם אתה הורג אותו? כן. אלמלא מוראה של מלכות איש את רעהו חיים בלעו. כל בן אדם היה מתנהג בצורה הכי נוראה שיש. כמובן בלי חיים של תורה. אם חיים של תורה זה תפסים חיים אחרים. אבל סתם בעולם לא היה פחד ממישהו, לא היה שלטון של מישהו. אז לכן אומר רבי חנינא סגן הכהנים, בואו נתפלל עדיין בשלומה של מלכות, שהמלכות תמשיך לשלוט בינתיים עד שנזכה למלכות של מלך המשיח, כיוון שהיא גם מועילה באימה שלה, בפחד שלה, להשליט סדר בעולם. רבי חנניה בן תרדיון. רבי חנניה בן תרדיון היה לפי מה שמובא במדרש, אחד מעשרת הרוגי מלכות, מת במיטה משונה. ורבי חנניה בן תרדיון בא ללמד אותנו ואומר, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה. יושבים ומנעיסים, יושבים ומדברים. מדבר איתו על זה, מדבר איתו על זה, לא מדבר איתו דברי תורה. גם לא לשון הרע הוא אומר. הוא אומר בסך הכל שתיים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה. איפה הם יושבים? לא בבית כנסת או בבית מדרש, אפילו יושבים על ספסל. הרי זה מושב לצים. עצם זה שאתם יושבים ואתם לא לומדים תורה, אתם עושים לצנות. למה? שאל לי מה הדבר דומה. אדם של שלושתי כפתורים בתוך המכונה הביתית שלו. כפתור אחד ירוק, כפתור אחד לבן. כפתור אחד מוציא דולרים אמיתיים. כפתור שני מוציא ניירות. והוא לוחץ כל היום על הניירות. אתה משוגע, אתה יכול להדפיס דולרים, למה אתה לא מדפיס? כל מי שיראה אותו יגיד זה משוגע, מה אתה עושה? סתם צחוק, לצנות. אתה בז לכסף. איזה מין היגיון זה? אז אותו דבר יש לאדם פה, אם הפה הוא יכול להוציא יהלומים, מרגליות, תפילות, דברי תורה, כל עוד זה מצווה. אדם אומר, ויומר השם אל משה למור, ויומר, וו, יוד, א', מ', ר', כל עוד מצווה. השם, כל עוד מצווה. במקום זה אדם מוציא פוליטיקה, מוציא דברים, מוציא מה דעתו על הממשל בארצות הברית, מה דעתו על הממשל בארץ, האם השר הזה עשה טוב לפי דעתו, לא עשה טוב לפי דעתו, האדם נהיה הוגה דעות, האדם נהיה פילוסוף, האדם נהיה בעל הגיגי מחשבה, כאילו כל האומה
עומדת בשקט ומייחלת למוצא שפתיו, מה הפרופסור הג'נטלמן הזה יבוא וידבר על כך וכך בחיי העולם, ומה דעתו והנהגתו על כל דבר ודבר בחיים. בן אדם מבזבז את זמנו, מבזבז את דיבורי פיו. למה? כי חז"ל אומרים שיש סך של מילים לאדם, שכאשר נגמר הסך של המילים הוא מת. על זה הסמיכו את הפסוק בשיר השירים, נפשי יצאה בדברו. הנפש של האדם, הנשמה, יוצאת בדיבור. מה זה בדיבור? מרוב דיבור. בן אדם שמדבר הרבה, כמובן לא דברי תורה, כי אדם שמרבה תורה מרבה חיים. כמה שאדם מדבר יותר תורה נוסף לו יותר חיים. אז הדיבור כשהוא נגמר, כשסך המילים נגמר, האדם נפטר מן העולם. ובעצם רבי חנינא בן תרדיון בא ללמד אותנו את הדבר הזה, ששתיים שיושבים ומדברים, אין ביניהם דברי תורה. אומר הרי זה מושב לצים שנאמר, ובמושב לצים לא ישב. זה הצד השלילי. אבל אומר רבי חנינא בן תרדיון, יש גם צד חיובי. אבל שתיים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, כמה גדולה מעלתם? אומר רבי חנינא בן תרדיון, שכינה שרויה ביניהם. השכינה. בורא עולם עוזב את כל המלאכים שלו, את כל פמליה של מעלה, שיש לו אלפי אלפים וריבו רבבות מלאכים. עוזב את כל, אומר, יש פה שתיים שיושבים ועוסקים בתורה, יושבים לומדים חברותה. אני רוצה עכשיו לבוא ולשמוע מה הם לומדים. איזה כבוד זה. תחשבו, בן אדם יושב לנוח צהריים, הולך לישון, פתאום דפיקות בדלת, מה קרה? אומר המלך, או המלכה, או הנשיא, הגיע לאזור והוא אמר שהוא פשוט מכל המקומות שהציעו לו כל הבתי מלון, הוא רוצה לבוא להיות אצלך. נשיא ארצות הברית, רוצה לבוא להיות אצלך. איזה כבוד. איך יסקרו את זה בכל רשתות התקשורת, איך שהנשיא, איך שהמלכה, איך שהמלך עזב את כל המלונות, את הכל בא לבית של בן אדם פשוט. ככה בורא העולם. עוזב את הכל, איזה רעש עושה בשמיים, מה קרה? למה בורא העולם? למה השכינה באה ויורדת אצלם? למה, מה לא טוב אצלנו? אומרים המלאכים. או, זה לא שלא טוב אצלכם, זה מצוין. אבל יש לי שתי בנים שלי, אומר להם הקדוש ברוך הוא, שיושבים ועוסקים בתורה, אני חייב לשמוע אותם. שתיים שיושבים ועוסקים בתורה, שכינה שרויה ביניהם, שנאמר, פסוק במלאכי, אז נדברו יראי השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע. בורא העולם יורד להקשיב להם ושומע אותם ומוסיף. הכתוב ואומר, ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושבי שמו. לא רק שהקדוש ברוך הוא שומע אותם, הוא גם כותב אותם בספר הזיכרון, בספר האישי, שלהם מגיע יחס אישי. למה? כיוון שהם ישבו ועסקו בתורה. שתיים, אתה יכול לשבת עם חבר שלך ולפטפט על כל העולם, במקום זה תשב. תגיד איזה רעיון מוסרי, תגיד איזה פרשת שבוע ששמעת, איזה פסוק, ואם לא תקרא תהילים. תקראו ביחד תהילים, תעשה משהו, לא חבל על כל המילים שאתה מוציא מהפה. וזה בעצם מה שהכתוב אומר, וידבר, אדם שמדבר אחד אל השני, אז הקדוש ברוך הוא, ויקשב השם וישמע, וגם כותב אותו בספר זיכרון. אומר התנא וממשיך, אין לי אלא שניים. בסדר, שתיים, הקדוש ברוך הוא עוזב את פמליה של מעלה, ויש להם כל כך הרבה שכר. אבל מניין שאפילו אחד, שגם אדם אחד שיושב ועוסק בתורה, שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר. יש בן אדם אחד יושב ועוסק בתורה, לא מצא חברותה, לא מצא מישהו, מגיע לבית כנסת, הבית כנסת ריק, תופס ספר ומתחיל ללמוד. מניין שאפילו אחד שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר? הייתי אומר, אם אתה לומד עם מישהו, אז אתה מזכה אותו, והוא מזכה אותך, אז יש לך שכר. אבל סתם אתה יושב ולומד, אז מי אמר שיש לך שכר כל כך גדול? אומר התנא שנאמר, פסוק באיכה, ישב בדד וידום כי נטל עליו. מה זה ישב בדד וידום? אדם שיושב בשקט וידום, זה נראה כאילו יושב בשקט, יושב ו... אתה נכנס לבית כנסת, אפילו לא יודע, יש פה אנשים, אין פה אנשים. או פתאום אתה רואה מישהו בסוף הבית כנסת יושב, לומד ככה בשקט, בלי הרבה רעש, בלי... זה נקרא יושב בדד, יושב לבד וידום, כמו... מתנהג בדממה, בשקט. אפילו אותו אדם שיושב בדד וידום, כי נטל עליו. מה זה כי נטל עליו? אומרים המפרשים, כאילו נתינת כל התורה כולה הייתה בעבורו בלבד. זה אומר, כביכול הקדוש ברוך אומר, שווה לי לתת את כל התורה כולה, רק שהבן אדם הזה יבוא לבית כנסת, בית כנסת שקט, בית כנסת ריק, אין פה אף אחד, הוא יושב בפינה של הבית מדרש, וישב, ילמד בשקט, בלי רעש, בלי כלום, אפילו בלי חברותה, בלי מישהו שילמד איתו. לא מסר שיעור לאלפי אנשים.
יושב ולומד לבד, יושב בדד וידום כי נתן עליו. שווה לי את כל השכר הזה, לתת את כל התורה כולה, בשביל בן אדם אחד. כמה שכר בן אדם מקבל? כדי להבין את עוצמת השכר שיש בתורה, אם למשל יבואו לבן אדם ויגידו לו, תקשיב, יש פה אנשים שנמצאים בבית הסוהר, אצל דאש, אצל המחבלים, הם דורשים עליהם 100,000 שקל, 100,000 דולר. אתה מוכן לבוא לנסות לגייס כספים? איזה בן אדם לא יוצא לבוא? להציל אותם ממוות בוודאי, וזו מצווה גדולה. בן אדם ייקח לו חודש, ייקח לו חודשיים, אבל ישיג את הכסף ויפדה אותם, איזה שמחה גדולה. הציל אותם ממוות לחיים. אבל זה מצווה אחת, מצוות פדיון שבויים. לימוד תורה, כל עוד זה מצווה. כמה שבן אדם עושה יותר ויותר ויותר מילים, עוד מילה של תורה ועוד מילה של תורה ועוד מילה של תורה, אז זה מצווה נוספת. אז כמה מצוות אתה יכול להכפיל ולשלש ולרבע ואפילו יותר באותו פרק זמן שאתה עוסק בכל מצווה אחרת? כמובן שיש כללים על פי הלכה, שכשבן אדם עוסק במצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, זהו צריך לבטל תורה, כיוון שהתכלית של התורה זה לעשות את המצוות. לכן אנחנו מבטלים תורה ומניחים תפילין ומתפללים, כיוון שהתכלית לעשות את המצוות, וכן בכל מצווה שאי אפשר לעשותה על ידי אחרים, הנה חינמי, גם אם זה פדיון שבויים, אין מישהו שיבוא ויקח את המצווה הזאת לידיים, אז הוא מחויב לסגור את הגמרא וללכת. אבל כדי שנבין את העוצמה של השכר של לימוד התורה, אדם יראה כמה מצוות בן אדם יכול לעשות בזמן הזה. אז אתה מגיע מהעבודה אחרי 8-9 שעות, 10 שעות של עבודה, כולך מזיע, כולך חם, אתה רוצה לנוח כבר, אתה לוקח עיתון, אתה פותח את המחשב, רואה כל מיני שטויות, במקום זה אתה יכול להכניס לעצמך עושר רוחני בלי די. גם תהנה בעולם הזה, גם הנשמה תקבל את הסיפוק שלה, גם השכר שלך יהיה שמור בשמיים. ופעם אחת הגיע ליהודי עמיד שעושה הרבה עסקים, הייתה לו בעיה מסוימת בנושאים של שלום בית, שתמיד היה מגיע מאוחר בבית בגלל העסקים שלו, ואשתו לא אהבה את הרעיון, כל פעם הייתה כועסת עליו, הייתה רב איתו. הוא אמר לי, אבל שמתי לב שכשאני מגיע מאוחר בגלל שיעור תורה, אין, היא לא מפריעה לי, היא לא כועסת, למה זה ככה? אז אמרתי לו, הגמרא אומרת במסכת קידושין שהתורה נקראת אישה, התורה הושבתה לאישה. אז אם התורה הושבתה לאישה, כשאתה מתייחס לתורה, לאישה, אז היא מרגיעה את האישה שלך. בסדר, זה לא היה על שטויות, זה היה על תורה, אז היא לא כועסת. אדם אף פעם לא יפסיד משיעור תורה, אם הוא ילך לשיעור תורה. גם זה על חשבון עסקים. אדם שיכניס לעצמו את הדבר הזה, שלימוד תורה זה חוק בל יעבור, ואין כזה דבר יום בלי לימוד תורה. במיוחד אם הוא לומד משהו עקבי כמו דף היומי, כל יום דף גמרא שבכל העולם לומדים את אותו דף. יש כאלה מסלולים. ואז פעם בשבע שנים גומרים את כל השס. איזה שמחה, איזה עוצמות הבן אדם הזה מגיע ומתקדם בידע תורני, במחשבה, המוח שלו מתיישר. הבן אדם יודע שיש לו חיים רוחניים גם בתוך כל העולם הבלבול והבלגן של הביזנס והכספים והדולרים והחובות והגמחים והמשכנתאות וכל הסלט הזה של העולם. יש לו פינה שקטה, יש לו שיעור תורה שהוא מגיע, מכבד את הטלפון, יושב ולומד. אם זה עם אחרים, אז מעלתו גדולה. גם אם זה לבד, אומר הקדוש ברוך הוא, כל נתינת התורה הייתה שווה לי, היה שווה לי, כדי שאתה תבוא ותשב ותעסוק בתורה. בהצלחה לכל הלומדים, אפילו 5 דקות ביום. העיקר הוא ללמוד בהתמדה, כמה שיותר יותר טוב, אבל אם אי אפשר, אפילו 5 דקות ביום, באופן שלא יעבור אל יום בלי תורה.